החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. שלום לכם, ערב טוב. אנחנו במשדר סיכום ליום החגיגי וההיסטורי הזה. הסכם שלום נחתם בין איחוד האמירויות ובחרן לישראל. אנחנו כאן כדי לסכם את כל הקולות וכל התמונות. נדווח גם מאשדוד, שם לפני זמן קצר פגיעת רקטה. איתי באולפן ארבעה, דוקטור מוטי קידר, פרשן לענייני ערבים, מומחה לענייני המזרח התיכון. שלום לך, איציק יהושע, מומחה לכלכלה בינלאומית. שלום לגדעון ישראל, מומחה לארצות הברית, מנכ"ל מרכז ירושלים וושינגטון. ושלמה נאמן, ראש מועצת גוש עציון. מוטי קידר, אני רוצה סיכום שלך על לבד מההסכם עצמו, על מה שאתה רואה כשינוי בכל מפת העולם הערבי אל מול מדינת ישראל בעקבות פתיחת הדלת הזו. מה שאני רוצה זה להזכיר את המצב שהיה פעם ברית נאטו וברית ורשה. זוכרת את הימים ההם? ודאי. מה שקורה פה זה את זה הדבר הזה. יש לנו מצד אחד ברית של איראן, עיראק, סוריה, לבנון, עזה, קטר, ומאחוריה סין ורוסיה. מצד שני, סעודיה, אמירויות, בחריין, מצרים, ירדן במידה רבה, ישראל, תרצי קצת טוניסיה ואולי קצת מרוקו. כשמאחוריהן ארצות הברית. איפה אתה שם את מצרים? בקואליציה השנייה, יחד איתנו, בלב הנפש, לגמרי. זה היום מצב האומה הערבית, כשישראל היא חלק מקואליציה כנגד קואליציה אחרת. האם ישראל שמה את עצמה או נמצאת עכשיו באמת כחלק מהקואליציה? כלומר, ביג טיים. ביג טיים. זה לא שיש לא מהיום, פה איזושהי זהות מול אינטרסים שישראל נוח לה כרגע מולם, אבל זה לא שהיא הופכת להיות חלק מאותה חזית? תראי, עד עכשיו ההשתתפות של ישראל בחזית הזאת, בברית הזאת, הייתה בארון. מה שהיום היה זה שיצאו מהארון. זה הכל. כי שיתופי הפעולה היו שנים רבות מאחורי הקלעים. אנחנו שומעים גם את ראש המוסד וגם בכירים אחרים בישראל שמדברים על כך שזה בעצם פתח למדינות נוספות. כמה מהר אתה חושב שזה יקרה? או שדווקא ייתנו לעניינים להירגע? תראי, במזרח התיכון עובד ההיגיון של שמבוטא בקוראן בפסוק אין אללה מעא סאבירין. אללה הוא עם בעלי הסבלנות. אסור פה לדחוף קדימה. זה לאט לאט, שווה שווה, צריך לחשוב. הקצב פה במזרח התיכון הוא לא כמו שאנחנו רגילים. ולכן זה שבתוך חודש שתי מדינות עשו מה שעשו, בחריין והאמירויות, זה לדעתי סי עולמי במהירות. סעודיה תיקח את הזמן, אומן תיקח את הזמן, סודאן מדברים עליה, אולי כמה מדינות אסלאמיות באפריקה, ניג'ר, מאלי, מרוקו, במגרב. מרוקו הכחישה, כי היו דיבורים שמרוקו פותחת את התחום האווירי שלה, כמו שסעודיה עשתה, מתברר שזה יעץ שהכחשה, אני לא יודע איפה זה עומד. אבל תראי, אנחנו צריכים להסתכל על הדברים במונחי זמן ארוכים. מה שקרה בעולם הערבי זה שהלאומיות הערבית, שהיא הייתה הזאת שדחפה את כל המדינות הקיצוניות, סוריה, עיראק, לוב, כנגדנו, התמסמסה. כן. היא בתהליך של ירידה מאז מלחמת ששת הימים, ב-67. היא הולכת ומדרדרת. ועכשיו אפילו הלאומיות המקומיות, סורית, עיראקית וכו', הולכות מפוררות. אז אנחנו נדבר תכף על המקום הפלסטיני בתוך הסיפור הזה, אבל לפני כן בואו נראה כמה תמונות מהטקס בוושינגטון לפני זמן קצר. We take a major stride toward a future in which people of all faiths and backgrounds live together in peace and prosperity. In a few moments, these visionary leaders will sign the first two peace deals between Israel and the Arab state in more than a quarter century. In Israel's entire history, there have previously been only two such agreements. Now we have achieved two in a single month. And there are more to follow. Yeah.
Israel, the United Arab Emirates, and Bahrain will establish embassies, exchange ambassadors, and begin to cooperate and work together so strongly to cooperate as partners across the broad range of sectors, from tourism to trade and healthcare to security. They're going to work together. They are friends. The Abraham Accords also opened the door for Muslims around the world to visit the historic sites in Israel and to peacefully pray at Al-Aqsa Mosque in Jerusalem, the third holiest site in Islam. This day is a pivot of history. It heralds a new dawn of peace. For thousands of years, the Jewish people have prayed for peace. For decades, the Jewish state has prayed for peace. And this is why today, we're filled with such profound gratitude. I am grateful to you, President Trump, for your decisive leadership. You have unequivocally stood by Israel's side. You have boldly confronted the tyrants of Tehran. You proposed a realistic vision for peace between Israel and the Palestinians. And you have successfully brokered the historic peace that we are signing today, a peace that has broad support in Israel, in America, in the Middle East, indeed in the entire world. To all of Israel's friends in the Middle East, those who are with us today, and those who will join us tomorrow, I say, Assalamu alaikum. Peace unto you. Shalom. And you've heard from the President that he is already lining up more and more countries. This is unimaginable a few years ago, but with resolve, determination, a fresh look at the way peace is done, this is being achieved. Thank you, Mr. President. אוקיי, בהמשך נשמע גם את נציג איחוד האמירויות. טראמפ עומד שם כפטרון של כל הסיפור הזה. האם יש לו הישגים פוליטיים בתוך ארצות הברית? מההסכם הזה, כמובן, הישגים בינלאומיים אי אפשר להתכחש להם, אבל האם יש לו גם הישגים פוליטיים? אני חושב שבוודאי, אבל אני רוצה לחזור אחורה קצת. כשטראמפ אמר שהוא הולך להביא הסכמי שלום או הסכם שלום במזרח התיכון, כאילו בקמפיין הבחירות, אז צחקו עליו כל קהיליית המדיניות חוץ אמר, הוא יביא, ודווקא הוא מיישם את מה שהוא הבטיח. אז רק נזכיר שאובמה קיבל פרס נובל לשלום לפני שהוא עשה דבר כלשהו, או אחרי שהוא, גם לפני שהוא הוכיח כמה הפרדיגמה שלו הייתה שגויה, ושהוא הלך לאוניברסיטה בקהיר כצעד ראשון. טראמפ עושה הכל הפוך ומצליח להביא הישגים. נכון, ולגבי ארצות הברית, אם היית שואלת אותי לפני חצי שנה, לפני הקורונה, הייתי אומר שההישג הזה לא משפיע בכלל על על הבוחרים בארצות הברית. אבל הטיפול שלו בקורונה, התדמית שלו נפגעה. בין אם זה נכון, בין אם זה לא נכון, אבל התדמית נפגעה, ואולי הוא לא טיפל למיטב יכולתו. וכשאני אומר נפגעה, מספיק 2% או 3% כדי להכריע מערכת בחירות. עכשיו, עם ההישג הזה, בעצם הבוחר שעדיין מתנדנד, האם טראמפ באמת קשיר להיות נשיא, האם הוא באמת יכול להיות מנהיג, אני חושב הדבר הזה מוסיף עוד שיקול ואומר, הנה, הוא באמת עשה דבר חריג מאוד. הוא הצליח במקומות שרבים אחרים נכשלו, והוא אומר את זה בנאום ששמענו רק עכשיו. במדינת ישראל חתמה פעמיים על הסכמי שלום במשך כל ההיסטוריה שלה, והנה חתמנו עם שתי מדינות בתוך חודש, והוא מוכיח גם שיש לו סיסטמטיות, דבר שמנסים כל הזמן לערער, כאילו איזה בן אדם לא יציב. לגמרי, גם הגישה שלו למזרח התיכון, הוא שונה מנשיאים קודמים. נשיאים קודמים ניסו לשחק בשני הצדדים, אבל הוא נקט עמדה פרו-ישראלית ב-100%.
ולא רק, לא רק שהוא עביר את השגרירות לירושלים, הכיר בירושלים, הכיר בגולן, אבל הוא גם הלך לערב הסעודי ואמר, תגרש את הקיצוניים. הוא אמר לאמירויות, נראה לי לקטר או לבחרין, אתם צריכים לקבל את ישראל, כי, לא במילים אלה, כי ישראל זה טוב בשביל המזרח התיכון. לא היה נשיא שנקט עמדה קו-פרו-ישראלית, ואני חושב שגם באמירויות הם הבינו שיש אדם רציני, וגם כשהוא אומר שהוא יטפל באיראן, זה גם אדם שיעמוד מאחורי המילה שלו. כן, ובהקשר הזה... האם יהיה לזה השפעה על הציבור היהודי? לא. לא, לגמרי... יש DNA של הצבעה שהוא לא משתנה בשום אופן. כי היהודים, ישראל בכלל לא בחמש... אי אפשר להגיד את זה, אבל באופן חד משמעי. יש יהודים שזה לא... לא, אני... חד משמעי? חד משמעי, כמה פה, כמה שם. ובכלל הכל היהודי, חוץ משני מדינות, כבר לא חשוב. מדינת פלורידה, מדינת פנסילבניה. חוץ מזה, ניו יורק, ניו ג'רזי, פעם היה חשוב. היום הם כל כך כחולים, שגם אם מיליון יהודים יעברו לצד הרפובליקנים, כבר לא ישפיע במערכת בחירות לנשיא. כמובן, הקונגרס זה דבר... חשבתי, אם מיליון יהודים יעלו לארץ, זה לא ישנה שם. האמת שהם יוכלו להצביע מפה. אבל בסדר. אני לא יודעת אם יש לנו להראות תמונה, תמונה ששלחתי לכם, אם תוכלו להראות אותה. מנחה, על מדשאות הבית הלבן, יש לנו את זה? עוד לא, אנחנו ננסה כבר להביא את זה. אי אפשר להתעלם מכמות הכיפות שנמצאת בטקס, שסובבת גם את הנשיא טראמפ. תכניס אותנו רגע למה שקורה מסביב. זה מאוד מאוד מעניין. שיש הרבה מאוד דתיים סביבו. אנשים חובשי כיפה. נכון. אגב, גם החובשי כיפות, יהודים אורתודוקסים, הם בדרך כלל הרפובליקנים, הם בדרך כלל תומכים במפלגה הרפובליקנית. וטראמפ אמר, טראמפ גם עבד עם יהודים כל חייו, הרי דייוויד פרידמן, אולי העורך דין הכי חשוב שלו, העורך דין לענייני פשיטת רגל. אז טראמפ מאוד מעריך את היהודים, וכן, כן, הוא. כן, אז אנחנו רואים גם את פרידמן ואת קושניר. ויאד גרינבלט וברקוביץ' שנכנס למקום של... אגב, אחד הדברים גם בעיניי שהם ראויים לציון, זה העובדה שפרידמן החליט להעביר ספר תורה לקהילה היהודית בבחרן, כיוון שהם ראו שאין שם ספר תורה. אנחנו רואים באמת איזשהו ערבוב מאוד מאוד מעניין של ערבות הדדית יהודית. השאלה אם בבית הלבן היה עזרת נשים בשביל איוונקה. לא בטוח. שלמה נאמן, אנחנו מדברים הרבה על ההסכם ההיסטורי, אבל האמת היא שאנחנו לא ראינו אותו. נכון. אתה מודאג? שאולי יהיו שם דברים שיפתיעו? אני מוכרח לומר שאנחנו קודם כל שמחים עבור מדינת ישראל עם ההסכם הזה. אני חושב שהוא באמת היסטורי, ואנחנו לא מזלזלים ובכלל לא ציניים לגבי ההישג הזה. הוא משמעותי מאוד. אני אגיד לו יותר מזה, שגם להתיישבות מאוד חשוב שנשיא טראמפ ינצח בבחירות בשלישי בנובמבר, ולכן גם זה חשוב עבור ההתיישבות, מאוד חשוב עבור ההתיישבות. אבל שאלת המחיר מדאיגה מאוד, ואנחנו לא שומעים מה המחיר, כמה זה עלה. כמובן אנחנו לא מדברים על כסף, אנחנו מדברים על שטח. כן, אבל אתה חושב שיכול להיות שזה פשוט לא עלה? יכול להיות שלא נתנו שום דבר בתמורה? לא נוהגים במקומותינו. ככה אני יכול לענות על זה. מה אתה אומר, מוטי קידר? יכול להיות שלא נתנו שום דבר בתמורה? דבר ראשון, כבר נתנו דחייה של כנראה 4 שנים לריבונות. אז רגע, אז בוא נעצור פה. זה מחיר בקרקע. מבחינתך שווה את המחיר? לא. מבחינתי לא שווה את המחיר, וזה שובר את הנוסחה העיקרית שראש הממשלה מדבר עליה. שלום תמורת שלום, אם אתה מוותר על הריבונות, אז יש דחים תמורת שלום. הוא אמר, לא ויתרתי על הרעיון, דחיתי אותו כרגע. אז בואו נראה. אנחנו 4 שנים, זה לא נקרא דחיתי. אם זה חודש, חודשיים, עד 4 בנובמבר, אני יכול לקבל את הנוסחה, נכון, זה נקרא דחיתי. אם מדובר בשנים, זה לא דחיתי. בעוד 4 שנים, אף אחד מהשחקנים בסבירות גבוהה לא יהיה כאן, לא נתניהו ולא טראמפ. בעוד 4 שנים, גם אם טראמפ ינצח עכשיו, הוא לא יהיה כאן בכל סצנריו. הדבר הזה לא מקובל. יהודה ושומרון יותר חשובים מכל העולם הערבי יחד. אבל תראה, מה שאנחנו ראינו זה שהאמריקאים ניסו להביא את תוכנית המאה,
גם הייתה התנגדות כאן מימין, אבל הייתה גם התנגדות פלסטינית, והם, אם הם רוצים, אם טראמפ רוצה להביא הישגים, קל לו יותר במפרציות, הרבה יותר קל מאשר להתנגש בקיר הפלסטיני. אין מה לעשות. אני מזדהה עם טראמפ, אבל אנחנו דואגים לעצמנו, יכול להיות שקל לו יותר, לנו יותר חשוב, ובאמת יותר חשוב, לסיים את הכיבוש אחרי 53 שנים של מלחמת ששת הימים. אנחנו רוצים להכיל את החוק הישראלי ולהבין שהמקום הזה שייך למדינת ישראל במלוא מובן המילה. תודה. איציק יהושע, בואו נדבר על הצדדים הכלכליים של ההסכם הזה. אנחנו יודעים שהרבה מאוד שנים היו יחסים מתחת לשולחן בין ישראל לבין המפרציות של עסקים וקשרים עסקיים. מה זה הולך לעשות עכשיו, בעצם העובדה שהיחסים הם גלויים וחמים? קודם כל, כמו שאמר דוקטור קידר מקודם, שאנחנו מוציאים עכשיו מאחורי הקלעים לקדמת הבמה את המערכת היחסים הפוליטית והדיפלומטית, גם המערכת היחסית הכלכלית שהייתה קיימת בשנים האחרונות, בפרט בעשור האחרון, יוצאת החוצה. עכשיו אתם צריכים, אני לא יודע אם אתם עוקבים אחרי הדיווחים בתקשורת הכלכלית, המערכת היחסים הכלכלית בין הסקטור הישראלי, בעיקר בין סקטור הטכנולוגיה למפרץ, הוא עצום. רק שעד היום, ואני גם אדבר על התחומים, סייבר התקפי הגנתי, טכנולוגיות פיננסיות, טכנולוגיות בתחום הערים החכמות, שדובאי היא אחת המובילות בתחום הזה, בכל המפרץ הפרסי, לא בכל המזרח התיכון, הם פשוט יוצאים קדימה לקדמת הבמה, וקלות עשיית העסקים עכשיו היא תהיה יותר פשוטה. כי עד היום, בשביל לעשות עסקים, היית צריך, אם אתה חברה ביטחונית, או לקבל את אישור משרד הביטחון, או להיות רשום במלטה או קפריסין או איי קיימן כדי שתוכל לעשות איתם עסקים. למה? כי אנחנו דה פקטו ניצחנו את החרם הערבי הגדול, הכלכלי, כן? בשנות ה-70 היה פה חרם, ועד היום לא יכולנו לעשות איתם עסקים. את הסעיף הזה, מוחמד בן זייד ביטל בשבת האחרונה, ואנחנו יכולים לעשות את המסקים. אז הדבר הזה מאפשר לנו פשוט גישה יותר ישירה להון ולצריכה ולדרישה יותר גדולה גם באזור המפרץ. אנחנו נמשיך עוד רגע. אני רוצה לעבור לאשדוד. מורן סקיטל נמצאת במקום נפילת הרקטה. שלום לך. שלום שרה, אני נמצאת ממש פה במקום הנפילה של הרקטה. אתם יכולים לראות בדיוק מה קרה פה. בסביבות השעה 8:15 נשמעה אזעקה באשדוד וגם בום. הנפילה קרתה ממש ממש פה, כמו שאתם יכולים לראות. כרגע מפנים פה את כולם, מפנים פה את כל הזה. אנחנו רואים שבעצם כבר לא נמצאים שם אנשים, וככה מנסים לסדר את השטח שהזכוכיות לא ייפלו ויזיקו. בדיוק, האירוע נחשב לאירוע שכבר נסגר, כרגע רק מנקים פה. מה שכן, לבית החולים אסותא בעיר אשדוד הגיעו 7 פצועים, אחד מהם מוגדר בינוני עד קשה, 4 נפגעו מרסיסים ומצבם מוגדר קל, ויש 2 פצועים, פצועי חרדה. אנחנו נעבור לדברים של מפקד המשטרה ומנכ״ל הקניון. בבקשה. בשעה 8 הייתי בקניון, שמענו אזעקה, כל הלקוחות נסו לכל העבר, כמובן 3 ימים לפני חג, אז הקניון מן הסתם מלא, אנשים עם שקיות מסתובבים בכל הקניון, וישמע אזעקה, כולם זרקו את השקיות ונסו למרחבים המוגנים בבעלת, מה שנקרא בעלת העדר. מעבר לזה, לאחר מספר שניות שמענו בום אלכוהולי שממש זעזע את הקניון, שמענו צעקות מחוץ לקניון, רצתי, ראיתי אשן סמיך בכניסה לקניון, השומר מחזיק את הראש, סוכיות שבורות, ופשוט נס משמיים, פשוט הטיל החטיא מטר אחד פחות, אם זה היה מטר אחד יותר, אז הכל היה נראה אחרת. אוקיי, תודה למורן סקיטל שנמצאת באשדוד. כאמור, בזמן הטקס בוושינגטון נשמעה אזעקת צבע אדום. 2 יירוטים של רקטות שנורו מעזה, וככל הנראה שאריות של יירוט שנפלו באשדוד פגעו ב7 אנשים, נפגעי חרדה ונפגעים בגוף. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא
בין ישראל לאיחוד האמירויות. שבנו לכם עם משדר סיכום ליום החגיגי וההיסטורי הזה אחרי חתימת הסכם השלום והנורמליזציה בין איחוד האמירויות ובחרן ובין ישראל. בואו נשמע את עבדאללה בן זייד, שר החוץ של האיחוד. Your Excellency Prime Minister Benjamin Netanyahu, Prime Minister of the State of Israel, thank you for choosing peace and for halting the annexation of Palestinian territories, a decision that reinforces our shared will to achieve a better future for generations to come. Ladies and gentlemen, we are witnessing today a new trend that will create a better path for the Middle East. This peace accord, which is a historic achievement for the United States of America, the State of Israel, and the United Arab Emirates, will continue to have a positive impact, as we believe that its reverberations will be reflected on the entire region. Every option other than peace would signify destruction, poverty, and human suffering. די מדהים הטקסט הזה, דוקטור מוטי קידר. קודם כל, אם היה, כן, לו היה עכשיו הסכם שלום עם הפלסטינים, לא היינו רואים את אבו מאזן באנגלית כל כך שוטפת, וגם היינו רואים... לא, מה ששמעת באנגלית זה המתרגם. אה! כי הוא דיבר בערבית. לא, הוא התחיל באנגלית. הוא דיבר באנגלית? הוא אמר בהתחלה... לא, הוא התחיל באנגלית, ואז הוא אמר, אני... הוא עובר לערבית, אבל מה שאת שמעת עכשיו... אה, זה היה... זה מתרגם רשמי שהיה לו הטקסט מוכן מראש. הבנתי, אוקיי. הוא תרגם יפה. אבל למה שאני כיוונתי, ותגיד לי אם זה נכון, בלי קשר לאנגלית עכשיו, שאנחנו בעצם עושים הסכם עם מדינות מאוד מאוד מודרניות. הגם שאנחנו רואים את הקפיות והג'לביות וכו' וכו', אלה מדינות שעם המיתוג שלהם זה עם הפנים לקדמה. תראי, מה זה מודרניות? אם את תשבי במונית עם בעלך ותתנשקי איתו במונית, את יחד איתו הולכים לכלא. כן. בתוך המונית. גם בארץ זה כנראה בעלי עשה לי את זה, כן. זה עניין אחר. אבל זה עד כאן, מה זה מודרניות? הם בגאדג'טים, הם שיגרו גשושית למאדים, האמירויות, לפני כמה חודשים. הם, אין גאדג'ט חדש שיוצא לשוק שהם לא הראשונים לרכוש אותו. זה מצד אחד, חדשנות וכמה שיותר והכל, כי הם יכולים. מצד שני, החברה הרבה יותר מסורתית, מה שאנחנו חושבים. ואם אנחנו חושבים שאפשר ללכת ברחוב עם נכסיים קצרים ולהשתולל, זה ממש לא... זה לא ככה, אבל זאת כן מדינה שמנסה למתג את עצמה, וגם הטקסט שלו על הרצון לשלום, על הרצון לשיתוף פעולה, על הרצון לקדמה, זה לא טקסטים שאנחנו שומעים במקומות אחרים. הם מאחדים יחד. מודרניזם בכלים, אבל התרבות המסורתית. תרבות השבט. הרי מה זה שמה? כל המיירות זה שבט. אבו דאבי זה אל נהיין. קטר זה אל ת'אני. אל זה משפחה. זה משפחה מורחבת שיש לה מדינה. ולכן המדינה היא עציבה, כי זה של המשפחה. בניגוד לאיראק וסוריה וכל הדברים. כן, זה כמובן מכוון גם לרעיון שלך, שכאן אפשר יהיה להקים אמירויות, שחברון תהיה אמירות בפני עצמה, ויריחו. ושכם, וכל בעצם חמולה כזאת תוכל לנהל את עצמה. כל עיר, על בסיס החמולות, להקים אמירות, במקום קונגלומרט, שיסיים את חייו כמו סוריה, להקים מדינות, אמירויות, על בסיס החמולות, שיתנהלו כמו האמירויות במפרץ. אוקיי, עכשיו איך אתה רואה שכל הסיפור הזה, ההסכם הזה, יכול להשפיע על ההתנהלות הפלסטינית, אם בכלל? תראי, בחברון ובמקומות אחרים קראו ליום זעם היום. כן. ראית אנשים עם קפוצי גבות? יצאו לרחוב כ-100 איש. לפני כמה שבועות... יכול להיות שגם להם שילמו. לפני כמה שבועות הייתה הפגנה בחברון, חברון היא עיר מאוד מסורתית, נגד דבר שנקרא סידאו. סידאו זה אמנה בינלאומית לזכויות נשים. יצאו עשרות אלפים. והאמנה היא מתירה לאישה ליזום גירושין וכל מיני דברים כאלו ששומעו שמיים בחברה מסורתית כמו חברון. כי זה אכפת להם, המסורת. אבל הנושא הזה של ישראל, מצידם שהרשות תלך לעזאזל, ומצידם עושים איתנו, רק מה הם פוחדים מהרשות. נכון, אבל זה מצב סטטי שלא זז כבר המון המון שנים. אנחנו יודעים שהרחוב הפלסטיני
רוצה לחיות, רוצה כלכלה טובה, רוצה יחסים נורמליים עם ישראל. תראי, לא רק זה. והרשות הפלסטינית מנציחה בעצם את המאבק... לא רק זה. ביוני של שנה שעברה, לפני שנה וכמה חודשים, ג'ארד קושנר, בבחריין, מכל המדינות, בבחריין, חשף את הפרק הכלכלי של עסקת המאה. את מי הוא הזמין? את הרשות הפלסטינית, את ישראל וכולם. מי לא הגיע? הרשות. מי כן הגיע? נציגי חברון. נציגי חברון. זאת אומרת, הם לא רואים בעצמם חלק מהרשות הזו. ואם רק ישראל הייתה מגנה עליהם מהפושעים שמדינת ישראל בטעות נורא הביאה מתוניסיה ב-94, הם היו מזמן מכריזים על עצמאות. אוקיי, ואז לשאלה שלי, זה ישפיע בסופו של דבר? בוודאי. ישפיע. כי האשף מצד אחד וחמאס מצד שני, מאבדים את כל האג'נדה שלהם. והירי היום לכיוון אשדוד. להראות שיש להם אג'נדה. לא צריך לומר, זה ברור. אג'נדה אולי לא, אבל נשק יש. רוצים עוד ככה להראות. לסיום, לפני שאנחנו נפרדים ממך, אני מבינה שהפכת להיות שגריר כלכלי בישראל. לא תאמיני. אני קיבלתי דרך הטוויטר הודעה מאיזושהי חברה באחת האמירויות, שהם מחפשים חברות ישראליות שמתעסקים בסמארט מוביליטי, מדטק, זאת אומרת טכנולוגיה רפואית, אגריטק, טכנולוגיה חקלאית, פודטק, כן, קשור לאוכל, קלינטק, זאת אומרת עניינים של איכות הסביבה, ופינטק. רק את זה. זאת הרשימת מכולת שקיבלת מהחברה באיפה? באחת האמירויות. באחת האמירויות. והם רוצים להתחיל לפתח. אז אתם חושבים שמוטי קידר יושב פה ומפרשן? לא, הוא בכלל עושה עסקים עם המפרציות. מגלגל מיליארדים, מה אתם יודעים? על כל עסקה הוא פה סוגר כמה אחוזים. דוקטור מוטי קידר, תודה רבה שהיית איתנו. ושנה טובה. ובשעה טובה צריך... שנה. שנה טובה, ואפשר גם להגיד בשעה טובה. גם בשעה טובה. גם בשעה טובה. יפה. בוא נדבר על האמריקאים ובאמת על מה שראינו קודם. אמרת לי קודם דבר מעניין, שחיים סבן היה היום בטקס. כן, חיים סבן הוא ידוע כתומך גדול של הדמוקרטים מבחינה כספית, ואתמול בלילה הוא עשה גיוס כספים וירטואלי לג'ו ביידן, וגיסו $4.5 מיליון, והיום ראו אותו בטקס, בבית הלבן. איך הוא הצליח להגיע לשם? הוא קיבל מן הסתם הזמנה, אני לא יודעת אם טראמפ בדיוק היה זה שחתום עליה. אני חושב ש... לא מן הנמנע שאם טראמפ היה יודע שהוא שם, הוא היה אומר באמצע כמה מעניין שהוא תומך בביידן שם בטקס. כן, מעניין. שלמה נאמן, דיברנו על הדברים הנסתרים בתוך ההסכם שאנחנו לא יודעים, אולי על הקפאת הריבונות, אבל בסופו של דבר, נדמה לי שהדבר הגדול ביום הזה מעבר להסכם שאפשר לעשות עכשיו עסקים עם המפרציות, זה עצם שבירת הפרדיגמה. אם תמיד היה ברור שאנחנו, גם לעולם, כן, אנחנו כובשים בארצנו, ועד שלא נוכל, עד שלא נפתור את הסכסוך הישראלי-פלסטיני, לא יהיה אפשר לעשות שום מגעים עם העולם הערבי, הדבר הזה בעצם נפרץ. ההישג, אני חושב שבאמת זה הישג גדול של, של כל העסקה הזאת עם האמירויות, זו אמירה שאין דבר כזה מלחמה בין יהודים לערבים. יש כאן כנופיות, כנופיות של אשף, שהתיישבו לנו על הצוואר, שאנחנו אלה שמזינים אותם, גם נאמר בסוגריים או בלי סוגריים, ואלה כנופיות שמנהלות איתנו מלחמה, איתנו עם כל העולם. הם עושים פיגועים בכל העולם, הם מנהלים מלחמה בתוך העולם הערבי, הם מסכסכים ומסוכסכים, והם הבעיה, לא אנחנו. אנחנו לא בצד הערבי. בוא נזכיר רק שהסכסוך הישראלי-פלסטיני זה לא הסכסוך הכי מדמם. אם אנחנו סופרים בהרוגים, יש הרבה יותר הרוגים בין הערבים לבין עצמם, ממה שיש לגמרי, לגמרי. רוב ההרוגים נמצאים גם היום, דרך אגב, גם היום בתוך השטח שיש לכאורה עימות בין צהל למחבלים. עדיין רוב ההרוגים הם בתוך הריבי חמולות ובתוך המשטפים ובתוך השבק הפלסטיני, וכל המערכת הזאת היא גובה מחיר דמים נוראים מתוך העם הערבי עצמו, ואנחנו נמצאים כאן בתוך המדינה שלנו, על האדמה שלנו, נמצאים בתור בעצם קורבן של הסכסוך הזה, לכן הדבר הזה הוא הישג מאוד מאוד חשוב, ועדיין אנחנו חוזרים ואומרים, לא יכול להיות שאם זאת תמונת המצב, אנחנו נשלם במטבע ישראלי
לפושעים האלה ולכנופיות האלה. לא יכול להיות. שאתה מדבר על הקפאת הריבונות. אני מדבר על הקפאת הריבונות, ואני מדבר על הקפאת של סכנת בנייה. סכנה של הקפאת בנייה. אני רואה שאנחנו כבר למעלה משמונה חודשים, למעלה משבעה חודשים, לא מתכנסת מטה, שזה מועצת תכנון עליונה, שבעצם מיישרת תוכניות בנייה אצלנו ביהודה ושומרון. חודשים ארוכים מטה לא מתכנסת, לא מאושרות תוכניות בנייה. אנחנו שואלים למה? האם זה מקרה? אז יכול להיות שפה ושם ציפינו לריבונות, והייתה סיבה לעיכוב של כמה שבועות, אבל עיכוב מתמשך. האם יכול להיות שיש כאן מחיר ששולם לצד הערבי עבור ההסכם הזה לא לבנות ביישובים? הדבר הזה לא מתקבל על הדעת, אנחנו מאוד מקווים שזאת לא הסיבה. אני מניחה אני לא היחידה שאתה אומר לה את זה. בוודאי פנית לראש הממשלה, מה הוא אמר לך? אנחנו ראשי רשויות, מועצת יש, פונים לראש הממשלה ואומרים את זה בכל גלוי. דרך אגב, הוא גם עונה לנו, לא, זה עניין זמני ביותר, אנחנו תוך כמה זמן נכנס את מועצת תכנון עליונה, והתוכניות מאושרות. הממשלה לא מתכנסת כבר איזה חודש, אז... טוב, ממשלה זה סיפור אחר, אבל דרך אגב, בנושאים של הקורונה, אני רואה שכן יש התכנסויות, ואנחנו חוטפים כל שעה עוד הודעה של הממשלה, אז הדברים האלה כן מתנהלים. אז אתם לא מקבלים תשובות, אפשר להגיד, מורחים אתכם בינתיים, אם זה לא, זה רק טכני, אנחנו... אנחנו מקבלים תשובות של מריחה, והדבר הזה מהר מאוד יתברר, הרי בסופו של דבר יעבור עוד שבוע, יעברו עוד שבועיים. אם לא תיקונס מועצת תכנון עליונה, זה אומר שיש כאן הקפאה בפועל, הקפאה כמו שהיינו עדים לה בזמן אובמה. מה הימין בישראל יכול לעשות מול נתניהו? הרי זה יהיה כמו ההפגנה שהייתה בחברון, אולי 100 איש יבואו להפגין נגד ההקפאה, כי בסופו של דבר קשה מאוד להתמודד מול נתניהו כשהוא מוביל קו שהימין רצה בו. אני לא רואה את עצמי הולך להפגין יחד עם החבורה של הפגנות של בלפור נגד ראש הממשלה הימני, אבל מה שחשוב לראש הממשלה בנימין נתניהו, אני חושב שזה לא נושא הפגנות, אלא מערכת בחירות שהוא מתכנן לנו בעוד חודשים ספורים. אנחנו רצנו על כל ג'אבל כדי שהוא ייבחר להיות ראש הממשלה, שלוש פעמים רצוף, וכל פעם תחת כותרת ריבונות. הוא מביא לנו ריבונות, ואנחנו דואגים שהוא יהיה ראש הממשלה, אנחנו עוברים בית. הדבר הזה לא יקרה. אז תגידו לא להצביע לו, ואז יאשימו אתכם בהקמת ממשלת שמאל? אנחנו לא נצא לרחובות, אנחנו לא נלך להיות הפעילים שלו. זה פשוט מאוד, הוא לא יכול לעבוד עלינו, הוא לא יכול להקפיא את הבנייה בהתיישבות, הוא לא יכול להקפיא את נושא ריבונות לעדי עד, ולצפות שאנחנו נעבוד איתו. אנחנו מצפים לתשובות, הוא ראש הממשלה שלנו, לא טראמפ ולא בוזייד. ראש הממשלה שלנו בנימין נתניהו, אנחנו רוצים לקבל תשובות, הוא הבטיח לנו דברים, הוא הבטיח לעם ישראל דברים, הוא הבטיח אותם קבל עם ועדה, זאת הייתה אג'נדת בחירות שלו. כן. אז בוא, אנחנו בעולם דמוקרטי. מבחינתנו זה כותרת עיתונאית, אתה איש ליכוד אומר, אם אנחנו ממשיכים עם ההקפה הזאת, אתם לא תומכים שוב בנתניהו בבחירות הבאות. להתיישבות יהיה קשה מאוד לצאת לבחירות חדשות ולתמוך בנימין נתניהו. אוקיי, מצטרף אלינו הלל ביטון רוזן, מה אתה כל כך צוחק? כי זה אני חושב שברור גם לשלומו וגם לי וגם לך שבסופו של דבר ביום בחירות הם יעדיפו את מנהיג הימין שזה יהיה בנימין נתניהו על פני מנהיג השמאל, כי בסופו של דבר... אולי ה-21 מנדטים של בנט זה מהדבר הזה. בנט לא יעבור את ה-10 מנדטים, כל מי שמבין מעט בפוליטיקה יודע שמה שכרגע קורה... למה? אנחנו רואים סקרים. נכון, אבל אם היינו הולכים... 10 זה כפול למה שיש לו היום. אם היינו הולכים... לא, זה לא כפול. אם אתה מוריד את... מה שיש לו היום. אם אתה מוריד את הרב פרץ, אתה צודק. ירד לבד. אבל אנחנו יודעים שאם היינו הולכים לפי סקרים, אז כנראה שבוז'י הרצוג היה ראש ממשלת ישראל, והילרי קלינטון נשיאת ארצות הברית, אבל באמת, סקרים כן מזהים מגמות. אבל אל תשכחו שה-21 מנדטים האלה סך הכל נוגסים במפלגת הליכוד ב4 מנדטים, הם נוגסים הרבה ממאוכזבי כחול לבן שזה מגוש השמאל, שזה מבורך. בסופו של דבר, הלוואי שלבנט יהיה 21 מנדטים, והלוואי שהליכוד יהיה לו יותר מ-30 מנדטים, זה יכול להוביל לממשלת ימין. אבל לא נראה לי שלזה נכנסתי, פשוט... כן, אני מאוד מעריך את שלמה, ואני לא רואה סיטואציה שכל מי שנמנע על מחנה ימין לא יתמוך בגוש הימין. שמע, אבל יכול להיות שבסופו של דבר, נתניהו ימתח את החבל יותר מדי, זה גם יכול לקרות, ונתניהו מוביל קו שהוא מוביל כבר הרבה מאוד זמן. הקו הזה הוא קו, נקרא לו, פרגמטי.
תראי, שרה, אם תרחיש הבחירות לא היה תרחיש של עוד מספר חודשים, אז היינו מדברים פה באלמה. בגלל שמדינת ישראל, לכל הפחות, להערכתי, בחצי שנה הקרובה, כן תיגש לקלפיות ושוב פעם תיאלץ לממש את זכותה הדמוקרטית, כי הממשלה של היום היא פייק ממשלה, והיא לא מצליחה לא למשול, לא לקדם, לא ריבונות, לא מצליחה לקדם, לא ביטחון, ואפילו עם התמודדות מגפת הקורונה היא לא מצליחה, מלבד ההישג המדיני החסר תקדים שהיה היום. זה הישג מדיני, אבל הצלחות, של איש אחד. של איש אחד, ללא ספק. אז בסופו של דבר, גם דאג שאף אחד אחר לא יהיה בנו. אני לא חושב שיש עוררין שהיום על מדפי חנות המנהיגים, הוא הסחורה הטובה ביותר בשוק. אני גם, באופן אישי, יכול להגיד לך, שאני מוכזב ממה שקרה הערב בדרום הארץ. אני מצפה מראש הממשלה להרים טלפון ולהפעיל את מי שצריך, ולהגיב בתגובה ציונית הולמת. זה לא קורה. אבל זה לא אומר עדיין שהוא לא... זה קרה לפני שעתיים, אוקיי? לא, בסדר. לשמחתי, כוחותינו, יש להם את היכולת להגיב בדקותיים אם הם רוצים, אבל זה לא אומר שעדיין הוא לא המנהיג הטוב ביותר שיש למדינת ישראל להציג. טוב, בוא נדבר על התגובות משמאל, גם במערכת הפוליטית וגם במערכת התקשורתית. כן. כל היום אנחנו רואים זהבה גלאון ואחרים מצייצים וכותבים, כמה הסיפור הזה הוא לא באמת היסטורי, כמה איחוד האמירויות זה לא באמת מדינה, ולא באמת הייתה מלחמה, ועוד ועוד ועוד. בקיצור, לא שווה כל ההסכם הזה. אני מניחה שאם זה לא היה נתניהו, אלא פרס או מישהו אחר, כבר האולפנים היו חוגגים. נכון. אז אני את כל מקהלת השמאל הקיצוני כרגע שם בצד, נגיב למי שמתוך המערכת הפוליטית, הרשימה המשותפת כמובן כאחת, בעצם הוציאה הודעות גינויים, גם אופר כסיף, גם יושב ראש הרשימה, גם אחמד טיבי, כל אותם מלבי טרור באופן מובהק פשוט הכחישו כל קשר. ההפתעות שהיו זה דווקא מקרב, כמו שאמרת, שאר חברי התקשורת הישראלית שלאחר מספר שבועות שהם קראו לזה נורמליזציה, היום אני ראיתי בכל הדיווחים הסכם שלום היסטורי, ראוי לפרגן גם להם. וגם שידורים, ראיתי שידור בגלי צהל, נכון מאוד. שידורים אחרים. במפלגת הליכוד, כמובן, כאחד, בעצם פרגנו לראש ממשלת ישראל, ובאמת אמרו שמדובר בהסכם היסטורי, ויתרה מכך, השרה עומר ינקלביץ', שאחראית על, בין היתר על התיישבות, היא גם זאת שבירכה על ההסכם, ובמפלגת יש עתיד, וגם רבים משותפיו הקואליציונים של ראש הממשלה, במפלגת כחול לבן, פשוט העדיפו לשתוק, יש מעטים מאוד שבירחו אותו, ויש כאלה שפשוט העדיפו לא להגיד שום דבר ולהתעסק בשאר נושאי היום. אני רק יכול להדכן עכשיו את הצופים שלנו שכרגע קיבלתי אישור מצבא הגנה לישראל, שנמנע פיגוע משמעותי היום בדרום רצועת עזה. שני מחבלים ערבים נתפסו עם כלי נשק עליהם לאחר שחדרו לשטח. כן, אנחנו יכולים לקוות מאוד שהזירה ביהודה ושומרון ובגבול שלנו עם עזה לא תתחמם, אבל מאוד יכול להיות שזה מה שאנחנו נראה. כבעצם ניסיון של אותם גורמים קיצוניים להגיד שהם עוד כאן. רק להתייחס לטענה, כמו שאת אומרת, שאמירויות זה פייק מדינה, או איך התייחסו להם בחלק מהתקשורת הישראלית וחלק מהפוליטיקאים, אני רק רוצה לספר מה זה איחוד האמירויות, כן? אנחנו פעם היינו רגילים שזה איחוד או מדינה, או קבוצה של מדינות שכל מה שיש להם זה נפט, נכון? וזה כל ההשפעה שלהם בעולם. בואו נדבר טיפה על איחוד האמירויות, כן? הם נכנסו לפני 30 שנה בערך, מוחמד בן זייד, שהוא באמת מנהיג עם חזון מאוד גדול, שהוא גם הגשים אותו. הוא רצה להוריד את התלות של המדינה שלו בנפט, והוא הצליח. הוא אמר, הנפט ייגמר מתישהו. אני לא רוצה שהמדינה שלי תיגמר עם הנפט הזה. היום הנפט מהווה רק 30% מהתלג של איחוד האמירויות. יש שם סקטור בנקאי מאוד חזק, יש שם סקטור נדלן, יש שם חדשנות, כן? דובאי היא עיר דיגיטלית. הם החליטו להפוך את כולה לכמה שיותר דיגיטלית. עכשיו, זה מעניין, זה מביא השקעות. עכשיו, לא רק השקעות פנימה שבאמת שווה מבחוץ, הרבה כסף מאירופה ומארצות הברית מגיע לשם. הם בעצמם מחפשים להשקיע בטכנולוגיה. כמות הקרנות הון סיכון והקרן הריבונית של איחוד אמירויות עצמה, היא מנהלת 2 טריליון דולר בנכסים ובהון נזיל. זה מעניין את העולם. יש ערך להם להציע ולהם לתת. וזה בדיוק הסיפור עם ישראל, איפה זה מתקשר. הרי האיחוד האמירויות, מה בן זייד מציע לציבור שלו? הוא אומר, אני רוצה פרוספריטי, אני רוצה סגסוג, ואני מחפש את השותפים שלי במזרח התיכון, שאיתם אני יכול לצמוח. וזה בדיוק הבשורה שלהם, וזו הסיבה אגב, שהשלום הזה
הוא לא רק שלום פוליטי ודיפלומטי, הוא גם שלום כלכלי. כי עד היום, חברות כמו NSO לצורך העניין, שזה משהו שהוא כן פורסם, שהיא עזרה לאותן מדינות ברמה הפרקטית, נתנו להם שירותי סייבר, או חברות פינטק אחרות ישראליות שעבדו שם, היה קשה מאוד לסחור איתם. והם רצו את זה. הם רצו יותר טכנולוגיה לסקטור הפיננסי שלהם, לבנקאות, לערים החכמות, והיום יש פשוט גישה, ואפשר לעשות את זה. אגב, אני חייב רק לציין, לסיום דבריי, שהניצחון הזה הוא לא רק על החרם הערבי הגדול, זה גם ניצחון של הגישה הכלכלית הימנית הישראלית, שבאמת השתנתה פה משנות ה-90. הרי כל הערך שאנחנו יכולים לתת עכשיו, וכבר אנחנו נותנים שנים לעולם הערבי, בייחוד לאיחוד האמירויות, זה ערך שצמח רק בכלכלת שוק חופשי. רק ברגע שעברנו לשיטה הזאת, והתאפשרה פה יזמות, בלי שהמדינה תתערב ותיקח פה הכל לאזרחים וליזמים, פתאום יש לנו הרבה מה לתת, וכולם רוצים לבוא לקחת. כן. אני רוצה לדבר על האמריקאים ואיראן, אבל אני מסתכלת תוך כדי על התמונות, וחושבת לעצמי שיש מישהי אחת שלא מרוצה בכלל, וזאת מלניה טראמפ. היא נראית מאוד מבואסת בכל התמונות, לא יודעת אם שמתם לב, אבל בסדר, הערה של כבר, אישה לאישה. לא, כבר אמור... הנה, היא כל הזמן, אתם רואים? הנה, היא חייכה, מצאנו. לא, כבר הקדימו לך ואמרו שגם בהשבעה היא לא הייתה שמחה, אבל... אוקיי. אז כל הזמן רוצים להגיד שהיא לא שמחה, אבל... אני רוצה להגיד שתי נקודות, שמה שממשל טראמפ עשה כאן במזרח התיכון. דבר ראשון, שעד ממשל טראמפ, לא היה תוכנית שלום. היו מסמכים של עמוד אחד, שני עמודים, שלושה עמודים, אבל לא משהו מקיף. ועל ידי התוכנית שלום, שזה משהו כמו 300 עמודים, הם בעצם שמו על השולחן תקדים שממשלים הבאים בארצות הברית לא יוכלו להתעלם ממנו. Okay. כלומר, על ידי תוכנית מפורטת, זה דווקא מה שעוזר לשנות את הפרדיגמה, כי עכשיו זה היה התוכנית היחידה ששמו על השולחן. וזה דבר אחד, ואם אפשר עוד נקודה, יש ויכוח שנים רבות בקהיליית מדיניות חוץ בארצות הברית. כן. וזה בעצם, במזרח התיכון, מצד אחד, יש המון סכסוכים מכל מיני מדינות, ולאו דווקא יש השפעה אחד על השני. כל אחד עומד בנפרד. לעומת זאת, בצד השני, אומרים שדווקא הסכסוך הישראלי-הפלסטיני, זה המרכז, ומשם נובע, כן. נובע כל הבעיות. וכשאנחנו אומרים, כאילו, מחלוקת בין שני צדדים, אנחנו אומרים, כנראה האמת איפשהו באמצע. מה שמוכיחים היום, שהאמת לא באמצע. האמת דווקא בצד שאומר שאין קשר באמת בין כל הסכסוכים, למרות שמה שאומרים מגלית, הליפ סרוויס שנתנו לפלסטינאים, ואנחנו רואים שדווקא האמת עם הצד שאומר שהעניין הפלסטיני לא המרכז של המזרח התיכון. כן, ובוא נדבר על איראן והשינוי העצום מהמדיניות של אובמה מול איראן למה שאנחנו רואים עכשיו עם טראמפ. היום טראמפ גם צייץ שנקה פי 100 באיראנים, הם רק יחשבו לפגוע בשגרירה היהודיה שנמצאת בדרום אפריקה, אבל איראן, מי עמדת כוח שיכלה לעשות מסע ומתן על כמה הם יכולים לפתח את הגרעין, עברה להיות באמת מדינה שמורחקת, וזה באמת עם הכוח של טראמפ. נכון, והשר החוץ פומפאו אמר שכל האסטרטגיה של ארצות הברית במזרח התיכון עם הסכמי שלום, זה כדי לבנות את הקואליציה הזאת נגד איראן. בסופו של דבר, טראמפ, כמו שהוא ציין בנאום, הוא נהיה לי במסיבת עיתונים לפני, הוא היה שמח שאיראן יבוא לשולחן, אבל הדרך פעולה של טראמפ, כשהוא רוצה לשכנע מישהו שכדאי לו לעשות משהו, זה ללכת נגדו בכל הכוח, בכל מה שיש לו בארסנל נגדו, וזה מה שהוא עושה עם איראן. אוקיי, אנחנו, תודה רבה, יוצאים להפסקה קצרה, מיד חוזרים. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. אנחנו בסיכום אירועי היום, בהסכם השלום בין ישראל לאיחוד האמירויות. גם סיכמנו את מה שהיה
הלילה באשדוד. ולסיום, משפט סיכום של כל אחד, אלה, נתחיל בך. אני חושב שגודל האירוע יתבהר בחודשים הבאים, בתקופה הבאה, כאשר מדינות נוספות יצטרפו ובעצם יפתחו עידן חדש של יחסים דיפלומטיים אמיתיים וטובים בין ישראל לבין מדינות ערב. איציק. זה יום חג לא רק למערכת הדיפלומטית והפוליטית בין שתי המדינות, אלא גם לכלכלה הישראלית ובפרט לסקטור ההייטק הישראלי. יש שם כסף שמחפש השקעות ומחפש חדשנות. כאן יש הרבה טכנולוגיה שמחפשת להתרחב ולצמוח. תודה, איציק. גדעון ישראל. משעשע איך שטראמפ אמר שאם הוא ייבחר לקדנציה שנייה, אז יהיו עוד הסכמי שלום מעין כזה שיווק שאם תבחר בי, אם נהנית מהעונה הראשונה, אז יש עונה שנייה. כדאי לך לראות את זה. חכו לעונה השנייה, תבחרו בי לעונה השנייה. שלמה. ההתיישבות הישראלית ביהודה ושומרון הם הערך האמיתי. בהצלחה לעם ישראל, בהצלחה לראש הממשלה והסכמי שלום, שיביאו לסגסוג ולריבונות. תודה רבה לכולכם. הסיכום שלי שהראינו שמדינת ישראל היא מדינה שוחרת שלום. אנחנו מדינה שוחרת שלום ותמיד חיפשנו שלום, רק אנחנו לא מדינה שרוצה להתאבד. אז כשיש לנו אנשים שרוצים לעשות איתנו שלום, ולא להביא לפה מחבלים ולהביא לפה נשק, אלא באמת אנשים שרוצים לחיות איתנו בטוב, אנחנו שם. אז שלום לכם ולכל עם ישראל ולכל העולם. סיימנו את השידור הזה הלילה, שיהיה לכם לילה טוב. נהיה כאן בהסכם השלום הבא. נתראות. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות.